לא מובן. מה שחכמים אמרו, הליקוי חמה, כי היום יש ליקוי חמה שמתחיל בשלוש ורבע, מגיע לסיוע בארבע, ומסתיים ברבע לחמש. שליקוי חמה בא על עבירות חמורות של הריות, של שפיכות דמים, ושל אב בית דין שמת ולא נספד כהלכה. מעניין, שאב בית דין שלא נספד כהלכה זה חמור כמו שפיכות דמים וגילוי עריות. כי אב בית דין הוא מעמיד ארץ שלא יהיו דברים כאלה. אז זה מצריך שיכבדו אותו כדין, ובמיוחד שהוא נספד. אבל אנחנו יודעים שליקוי חמה זה כאשר השמש והירח הם באותו ציר. וזה קורה על פי חישובים מתמטיים, אסטרונומיים, מדויקים. פעם בשנה. בממוצע 2.4 פעמים בשנה. לא רואים אותו מכל מקום על בני כדור הארץ. כי זה תלוי האם באותה שעה אתה ממול או אתה בצד השני. לפעמים רואים ליקוי מלא, לפעמים לא רואים כלום, לפעמים רואים. כמו מחר, היום, מארץ ישראל, 15%. אבל זה חישובים מתמטיים מדויקים. כלומר, ב-100 שנים האחרונות היו 240, ב-1000 שנים האחרונות 2400, ב-2000 שנים האחרונות 4,800 בערך, וזה הכל אפשר לחשב בדיוק של שנייה. ומה זה קשור? לאב בית דין, לגילוי עריות, ולשפיכות דמים. קושיה של תורה ומדע. מסביר המהר"ל בבאר הגולה, בבאר הגולה, בעצם הפסוק זה באר הגולה, קוראים לזה באר הגולה, אבל כתוב באר הגולה, שמדבר על סתירות בין התורה שבעל פה לבין השכל, לבין המוסר, לבין ההיגיון, בפרק השביעי לבין המדע. ושם הוא קובע כלל. חז"ל לא עוסקים במדע. זה גם כתוב בנתיבות עולם, נתיב התורה, פרק י' ד'. המדע עוסק במציאות, איך היא. והתורה עוסקת במציאות, איך היא צריכה להיות. אז מדע עוסק בכסף ואומר, 14 אלקטרונים אטום כסף. המדע לא עוסק אם מותר לגנוב כסף, אסור לגנוב כסף. זה לא קשור למספר אלקטרונים. וחז"ל אומרים, התורה, שבכתב, שבעל פה, אסור לגנוב כסף. ואין אף כמינה כמה אלקטרונים יש. אסור לגנוב כסף. זה לא אותו נושא. אבל הנה, יש אמירות של מדע. אומר המהר"ל, זה המדע עוסק בסיבה של המאורעות, והתורה, שבכתב, שבעל פה, בסיבת הסיבה. או במילים אחרות, יש פיזיקה, יש מטאפיזיקה. יש היסטוריה, מטא-היסטוריה. מדע, מטא-מדע. אסטרונומיה, זה הנושא שלנו, מטא-אסטרונומיה. סיבת הסיבה. כלומר, למה ריבונו של עולם ברא את העולם בצורה כזאת שיהיה ליקוי חמה? הוא יכול לסדר
שלא יהיה. הוא יכול לסדר שהשטח שהירח נע מסביב השמש, זה לא יהיה השטח שהשמש, התנועה המדומה של השמש, זה לא יותר שטח, זה יכול להיות בזווית, וזה בדיוק אותו שטח. ולכן אין מנוס שפעם יהיו באותו ציר. יתר על כן, הירח מכסה בדיוק את השמש, על המילימטר. על המילימטר. זה, לכן זה נקרא ליקוי חמה טבעתי. רואים טבעת של אור מסביב. זה בגלל שהשמש היא במרחק 400 יותר מהירח, אבל הוא פי 400 יותר גדול מהירח. מה שנקרא אותו גודל זוויתי. נכון? לומדים בכיתה י' סינוס, קוסינוס וכולו. כן? הממול והאלכסון. לכן זה כזה מין נס, שזה בדיוק. ולמה השם סידר ככה? למה השם סידר שיהיו תקלות בטבע? למה השם סידר שפתאום באמצע היום זה חושך? ובעלי החיים מתבלבלים לגמרי. וגם צמחים, וגם דגים, כי יש להם מחזורים שקשורים לתופעות הטבע. אנחנו לא מתבלבלים, כי יש לנו לוח שקנינו. אבל העמים הפרימיטיביים גם מתבלבלים, ולא יודעים מה לעשות, וחושבים, זה סוף העולם. אני כבר לא זוכר מי. איזה עם ירה בתותח על הירח. כי הירח כזה מקלקל את השמש. כמו שכתוב, כתרגה הירח, וזה, הירח וזה שמש, לא יותר שמש יקר, ירו בתותח. אז למה השם עושה את זה? השם עושה את אי הסדרים האלה בטבע, בגלל שיש אי סדרים במוסר. לאו דווקא נקודתית, אלא כוללנית. כיוון שבעולם יש עבירות חמורות מאוד, אז גם בטבע יש מין שיבושים כאלה. ולכן, זה לא פלא שהנביא עמוס אומר, והיה ביום ההוא נאום השם אלוקים, והבאתי השמש בצהריים, והחשכתי לארץ ביום אור. למה הוא מתכוון? לליקוי חמה או לחורבן בית המקדש? שניהם. לפי החשבונות של האסטרונומים, בראש חודש סיוון תת קצז, היה ליקוי חמה. בזמן חורבן בית המקדש. וזה בא ביחד. חז"ל אומרים, אגב, באותה סוגיה של מסכת סוכה, כ"ט עמוד א', של ליקוי חמה, הוא סימן רע, סימן של כעס השם, אבל מיד מוסיפים. ובזמן שישראל עושים רצונו של מקום, אין מתיירים מכל אלו. שנאמר, ירמיהו י', כה אמר השם, אל דרך הגויים אל תלמדו, ומאותות השמיים אל תחתו, כי החתו הגויים מהמה. לא לפחד מאסטרולוגיה וחשבונות כוכבים. אלא צריך לעשות תשובה. תמיד צריך לעשות תשובה. מי שרואה ליקוי חמה, מה הוא מברך? תשובה, אין ברכה. למה לא?
עושה מעשה בראשית, כן? הוא לומד בישיבה, והוא לא יודע שיש לא דתיים. יש לא דתיים במדינה. רוב עם ישראל הם לא שומרים תורה ומצוות. נכון, אידיאליזם גדול בצבא ובעוד דברים. אבל, עיין מאמר הדור. אפשר לקבל מאמר הדור? ספר עקבי הצון. איך מתחיל מאמר הדור? המכאוב הגדול המדכא את הנפש ביגון נורא והיום המצוי בדורנו בלב כל מי שחושב מעט מחשבה והוגה מעט דעה וייחוד, אם הוא גם כן מוכשר לקבל הרגשה עדינה וישרה בלבבו, אין לתאר ולספר מדויים ונמוגים מעניינינו למראה דור שלם, אבות ובנים יחדיו של אומה שלמה מתאפר בחבליו בעינות נורא ומצוקה שאול וכאב כל כך גדול וכו' וכו'. אחר כך הוא אומר, זאת אומרת, זה דור שכולו חייב. אחר כך הוא אומר, זה גם דור שכולו זכאי. איך מדביקים את זה? זה מאמר הדור. אבל זה לא בדיוק ככה שכולם כבר... נחזור לענייננו. לא תקנו על זה ברכה. אבל בי שזה באמת דבר מופלא וזה... לא תקנו. חכמים לא תקנו דבר על כל דבר, ברכה על כל דבר. לא תקנו ברכה על שמיעת מוזיקה. אדם הולך לקונצרט, שומע קונצרט שעה. זה לא יותר הנאה מאשר איזה כוס מים? אנחנו לא יודעים. היו צדיקים שהיו מחבירים. הוא בא לקונצרט, מביא כוס מים, שקרן יביא דברו. הוא אדם... נותן נשיקה לאשתו. מה יותר טעים? נשיקה לאשתו או לשתות כוס מים? ודאי נשיקה לאשתו. אז היו צדיקים, אבל אל תעשו ככה. מה היא לאשתו? ברוך אתה שהכל נברו, נותן נשיקה, היא תגיד, אתה מוכן להפסיק עם השטויות שלך? מה אתה לומד שם בישיבה הדברים? טוב, קיצור, לא רק שחכמים לא תקנו ברכות על הכל, אלא גם לא מסרו לנו כללים. וגם, אז הרשב"א כתב כללים, הגר"א כתב כללים, אבל אחרי כל זה עדיין, איך אומרים, צריכים אנו למודעי. עיין אנציקלופדיה תלמודית, ערך ברכה, הכללים שכתבו ראשונים אחרונים. אגדת פסח לא מברכים, שקי שם זאת על יברד פסח, וכן הלאה. לא מברכים, אבל מי שירצה, יכול לומר מזמור יוטט, השמיים מספרים כבוד אל ומעשה ידיו, מגיד הרקיע. או מזמור קובדלת, בוכי נפשי את השם, שזה ההמנון לטבע הכי מופלא שאי פעם נכתב. כמובן, הטבע מריבונו של עולם. או כתר מלכות, לרבי שלמה עם גבירול. פרק י"ב. מי יזכיר תהילתך? בסותך ירח ראש וחשבון, מועדים וזמנים, ותקופות ואותות לימים ושנים, בלילה ממשלתו, עד בו איתו, ותחשך יפתו, ותקסמה תקדרותו, כי ממור השמש אורתו, ובליל 14, אם יעמדו על קו התלי שניהם, יפריד ביניהם, אז הירח לא יהל אורו, וידעך עמי הארץ, ויקברו הם מעלה, אם הם יקרים, עליהם שופט לשפיל ולהרים, אך נרו, למען דת כל יחיה, אחרי נופלו, ויעיר אחרי אפלו, וידבקו בסוף החודש עם החמה, אם יתלי ביניהם, ועל קו רואה המאורע, למען אחד יעמדו שניהם, אז יעמוד הירח לפני השמש, כאב שחורה, יסתיר מהן כל רואיהם, כי אין המלכות לצבא השמיים וחיליהם, אבל יש אדון עליהם, מחשיך הוריהם,
ידעו כי גבוה מעל גבוה שומר וגבוהים עליהם, וחושבים כי השמש אלוהם בעת הזאת יבושו ממחשבותיהם. זאת אומרת, עובדי עבודה זר על השמש, כשיש ליקוי שמש, זה הסוף שלהם, מגיע להם. ויבחנו דבריהם, וידעו כי יד השם עשתה זאת, ואין השמש יכולת, והמכשיך הורה לא לבדו הממשלת. והוא השולח אליה אבן מעבדיה, גמול חסדיה, להסתיר הורה ולכרות מפלצתה ויסיריה מגביריה. כתר מלכות, י"ב. אומרים, יש אומרים ביום הכיפורים, כתר מלכות, רבי שלמה, עם גבירות. אין להסתכל על השמש בעין בלתי מזוינת, זה עלול לגרום להפרדת הרשתית. אסור. אף על פי שבאותו רגע לא מרגישים, אסור. צריך זכוכית מיוחדת של, איך קוראים לזה? רתחים. יש שם בארון של רתחים, או זכוכית מיוחדת. מי שרוצה יכול לשאול ממני. אם מעניין, פה לא רואים כלום. אטרמל רוזין ג'רמני. הכל מגרמניה. וזה, מי שרוצה יכול לשאול ממני, רק בחמישה לארבע, להחזיר לי, כדי שאוכל לראות. זה, לא זה. טובים מאורות שברא אלוהינו, יצרם בדעת ובינה והשכל. והנה, השם בכוונה, לפי רבי שמעון מגרול, מסדר ליקוי חמה, כדי לחסום ולהרוס עובדי עבודה זרה על השמש. כן? לא, הצטגנינות, זאת אומרת, האם על פי הצטגנינות אני יכול לדעת מה יקרה? א', זה איסור מדורייתא. או מדין לא תעוננו לקבוע עונות, או מדרבנן מדין תמים תהיה. אסטרולוגיה, הורוסקופ. ב', הרמב״ם אומר, זה שטויות. ההורוסקופים המודרניים, אנשי המדע אומרים שטויות. אבל אם שואלים אנשים, 14 אסטרולוגים, כל אחד אומר דבר אחר. בספר נר בישון לילה מובא על אסטרונום צרפתי, עשה ניסוי. אמר, אני שולח לכל מי שרוצה הורוסקופ חינם. ישלח לי תאריך לידה, שעה, דקה, ואני שולח לו הורוסקופ חינם. בתנאי אחד. משוב, אם זה מדויק. קיבל כמה מאות משובים, ו... 95% אמרו שזה מדויק, ו-90% אמרו שהמשפחה אמרה שזה מדויק. ואז הוא פרסם שהוא שלח לכולם אותה תשובה. תיאור של אנס סדרתי. כי זה החוכמה. דברים כל כך כלליים ומעורפלים, שזה מתאים לכולם. זה נקרא אפקט פורר. פורר, פסיכולוג. מחלקים לסטודנטים דף בעמוד הראשון, ביום הראשון בלימודים, תצייר עיגול, תצייר עיגול, למחרת הוא מקבל דף מודפס, שמתאר, אפשר לקבל את הספר, נר בישון לילה, הוא מקבל, שיהיה מפה, עצור מפה, ש... איפה פה? הנה הוא מגיע. עם תיאור אופיו. והסטודנטים בחו מהתרגשות. פעם ראשונה בחיים שמכירים אותי, אבל פי שקשה לדעת איך על פי עיגול מכיר אותי, אבל עובדה, אי אפשר להכחיש את העובדות.
למה אני לא מוצא? פורר, אולי צריך לחפש אפקט. מה? אפקט פורר. אפקט אידיומטרי, אפקט מוצרט, אפקט פורר. נקרא גם אפקט ברנום, ברנום אפקט, הטיה קוגניטיבית המביאה בני אדם להזדהות עם תיאורי אישיות כלליים ומאורפלים. בשנת תש"ט ערך הפסיכולוג האמריקאי ברטרם פורר ניסוי בו ביקש מתלמידיו להעריך את רמת הדיוק של תוצאות מבחן אישיות בו נבחנו. המבחן כלל מספר שאלות כלליות ובסופו נאמר לתלמידים שיקבלו תוצאות אישיות המנתחות את אישיותם. לאחר שקיבל לידיו את השאלונים, נתן פורר לכל תלמיד ותלמיד דף המכיל את ניתוח אישיותו, כביכול בהתאם לתשובות שבחר. למעשה מה שחילק להם פורר היה ניתוח אישיות פיקטיבי שהורכב מקטעים של מדורי הורוסקופ שונים מעיתונים אחדים. הוא חילק לכל הסטודנטים את אותו הניתוח מבלי שיהיו ערים לכך. לאחר שקראו את הניתוח, ביקש מהם פורר לדרג בסולם של 0-5, 0 לא מדויק בכלל, 5 מדויק לחלוטין, את רמת הדיוק של התוצאות שקראו, הדירוג הממוצע היה 4.26. זהו תרגום נוסח הניתוח שחילק פורר לתלמידיו. יש לך צורך שאנשים אחרים יאהבו ויריצו אותך, אך אתה נוטה להיות ביקורתי ביחס לעצמך. למרות שיש לך כמה חולשות אנושיות, אתה מסוגל בדרך כלל לפצות עליהן. יש לך יכולות רבות שאינך עושה בהן שימוש ושלא ניצלת לתועלתך. למרות שכלפי חוץ אתה נראה בעל משמעת ושליטה עצמית, בתוכך אתה נוטה להיות מודאג וחסר ביטחון. לעתים יש לך ספקות אם עשית את ההחלטות הנבונות או את הדבר הנכון. אתה מעדיף מידה של שינוי וגיוון ומאבד סיפוק כאשר ישנן הגבלות ואיסורים על פעולתך. אתה גם מתגאה ביכולתך לחשוב באופן עצמאי ואינך מקבל את הצהרותיהם של אנשים אחרים בלי שתינתן לך הוכחות מספקות. למרות זאת גילית כי לפעמים לא כדאי להיות גלוי מדי בפני אחרים. לעתים אתה מתנהג באופן מוחצן וחברותי ומפגין חיבה לאחרים, אך במקרים אחרים אתה מופנם, מהוסס ומרוחק. חלק משאיפותיך נוטות להיות לא מציאותיות. זה אני. כל סטודנט אמר, זה אני. פורר ואחרים חזרו על הניסוי באותה מתכונת מאות פעמים, והתוצאות הממוצעות שהתקבלו היו 4.2. מחקרים אחרים יותר מאוחרים יותר זיהו מספר גורמים המשפיעים על דירוגו של הנבדק. 1. אמונת הנבדק בכך שהניתוח הוא אישי וייחודי. 2. סמכותו הנתפסת של עורך הניתוח. 3. כמות ההיגדים החיוביים בניתוח. הטיה זו מסבירה במידה רבה את הזדהותם של בני אדם רבים עם תיאורים שונים של חייהם ואישיותם הנמסרים להם מידי שרלטנים למיניהם, כגון קוראים בכף היד, מקובלים מזויפים ואסטרולוגים. עיין אמיתות כלליות, קריאה קרה. המקצוע הזה נקרא קריאה קרה. קריאה קרה, יש קריאה חמה, שאדם מולי, ואני מנחש את אופיו. קריאה קרה זה בלי להכיר אותו. סתם. אחר כך יש ערך קריאה קרה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 16 עמודים. אולי זה הערך הכי ארוך. זה לקוח מספר רולנד, The Full Facts Book of Cold Reading. כל העובדות על קריאה קרה, A Comprehensive Guide to the Most Persuasive Psychological Manipulation Technique in the World. כלומר, זה מדריך לקריאה קרה. כמובן, הוא נגד זה. הוא מסביר איך זה פועל השיטה הזאת. כל השיטות המדויקות
לעשות אותך קורא קריאה קרא את הזולת, תוכל להרוויח הרבה כסף בין הזמנים, ו10% בשביל הישיבה. טוב, הקיצור, האסטרולוגים של היום, שטויות במיץ עגבניות, אף על פי שמסופר על נוסטרדמוס, שהיה גם כזה אסטרולוג של המלך, שכחתי שמו, היה ממוצא יהודי, נוסטרדמוס. השם שלו זה מישל דה נוטרדם בצרפתית, שם נוסטרדמוס. המלך שאל אותו, מתי אתה תמות? ושלף את חרבו. הוא אמר לו, חצי שעה לפניך. החזיר את חרבו. מה שבטוח, בטוח. לכן צריך גם זה ללמוד. טוב, הקיצור, 3:15 מתחיל ליקוי חמה, ונגמר השיא ב-4, אפשר לשאול ממני את הזכוכית, אבל לא לקלקל. מה רבו, טובים מאורות שברא אלוקינו, יצרם בדעת, בבינה ובשכל.